נעלה, ובזמן הקליפ הצטרפה אלינו האורחת שלנו, נתניה בר שלום. שלום נתניה. שלום וברכה. מה שלומך? בסדר גמור. נתניה הגיעה אלינו במיוחד מהערבה, ואנחנו שמחים שבאת, ואת בעצם היית ממקימי החנות העידן החדש, ובכלל ככה מובילי כל הגל הזה של ה-New Age. ספרי לנו קצת על המיתוסים הנפוצים בתחום של חפצים ובכלל כל נושא ה-New Age. כל פנים, באמת ב-87, עזבנו את הקיבוץ והגענו לתל אביב להקים את העידן החדש בעזרתו של חברנו הטוב ספר קרייתי, שהוא בעל האון. ובתחילה כל הדברים האלה היו לא ברורים. אני זוכרת שהבאנו את האבנים, הביאו לנו את האבנים לחנות בפעם הראשונה, ואנשים נכנסו, אז הם נעשו בשיניים לראות מה זה, אולי זה פלסטיק. ואז כמובן ש... בוא נגיד, המציאו או לא המציאו על כל אבן סיפור, למשל הרוז כבר, שהיא פותחת לב, האמיתי שהוא מרגיע. אני מאמינה שהרבה מהאמונה שלנו, אנחנו בעצם נתנו באבן, וכמו קיבלנו את זה בחזרה דרך... את אומרת, המציאו סיפור. את ראית באמת מקרים של אנשים שמגיעים עם איזה שוק של מצוקה, מקבלים איזושהי אבן ומרגישים כאילו שהמצוקה עברה בעקבות האבן, כשברור שלאבן בעצמה בעצם אין שום כוח. בהחלט, וגם, ויותר מזה, אנחנו קצת, הבעל שלי יותר, גידי בר שלום, שהוא עבד איתי בעידן החדש, הוא היה מומחה לאבנים, הוא כל אבן שהחזיק ביד, הוא יכול היה לספר לך סיפור, ועשה גם איזון קריסטלים, זאת אומרת שחובים, והוא שם לך כל מיני אבנים וזה, קמת עם הרגשה נעימה. בהחלט, אבל אני לא חושבת שזה נשאר הרבה זמן. זה היה נעים. אבל תראה, החנות שלנו, הרעיון היה לאסוף את כל תורות האור, ולמצוא את המשותף ביניהם, כי כל תורה סיפרה קצת אחרת, וזה היה די מבלבל, אבל מה שאנחנו באופן עשינו בעידן, זה חיפשנו את המשותף בין כל התורות, ואפילו בזמנו הוצאנו ספרון שנקרא עקרונות היקום, והיום בדרך באוטובוס עיינתי בזה שוב. אז זה כמו לכתוב שירה, כל מיני מטאפורות, כל מיני מילים יפות, מעודדות, אבל לא קיבלתי תשובות. כמה שנים עסקת בזה ולא קיבלת תשובות בעצם? אני בעצם התחלתי בגיל 40. עוד ביותי בארצות הברית, כתוצאה ממשבר שהתחלתי לחפש מה קורה פה, ועד 97. וואו, 37. ב-97 ירדנו לערבה. ובסוף אני... הספרים חזרו על עצמם. ועוד ספר, ועוד ספר, בשינוי של דימויים כאלה או אחרים, ואני התחלתי להיכנס לייאוש. לא קיבלתי תשובות. בעיקר בשנת 2004 אני חליתי בסרטן. וכעבור שנה, ברוך השם, עברתי והגענו חזרה לערבה. וכולם היו מושרים וציפו ממני שאני ארקוד ואשיר. ומשום מה אני נכנסתי לדיכאון מאוד עמוק ולייאוש מאוד עמוק. ואפילו התמקחתי עם אלוהים, אמרתי לו, אוקיי, בסדר. נתת לי אפשרות לחיות, אבל מה אני אעשה בחיים האלה? מה חדש אני אעשה שעוד לא עשיתי? והייתי באמת בייאוש גדול. זאת אומרת, בעצם הגעת לנקודה שלמרות שעסקתם בכל כך הרבה תורות, עסקתם באבנים, עסקתם באיזון, במגוון של דברים, את ניצבת בפני המציאות, בפני עצמך, בלי תשובה לשאלה של מה הטעם בחיי או מה המשמעות שאני מחפשת בעצם. בדיוק אלה המילים. אני ממש... מילים שאומר בעל הסולם בהקדמה לתמיד בסרסטירה. נכון, אני לא ידעתי, אבל זה בדיוק מה ששאלתי. מה הטעם בחיי? בשביל מה אני נשארת? מה עוד יש לחדש לי? ומתוך ככה ייאוש כזה, יום אחד אני חיפשתי באינטרנט אינפורמציה לסרט בליפ, כי אותו ראיתי ומאוד נהניתי. ולהפתעתי הרבה, אני רואה רב מדבר עם המדענים של הסרט בליפ. ואני מקשיבה. מדובר על מפגש, הרב לייטמן, רק למען הצופים, הרב לייטמן לא מפגש. לא ידעתי אפילו את שמו אז. כן. ופתאום, אורו עיניי, פתאום התחילו הפאזלים להצטרף לתמונה בהירה, פתאום ראיתי מפה, פתאום ראיתי דרך,
ובינינו ובין עצמנו הייתה תקופה שהיה לי קצת כעס על העידן החדש, כאילו בזבזתי 28 שנה. ברור שזו הייתה הכנה, כי השאלות הלכו והצטברו, ומאז, קרוב לשנתיים, אני לא חדלה ללמוד, אני גם באה להרצאות כאן בימי שלישי, וגם נרשמתי לקמפוס, ועכשיו אני רואה למה נשארתי בחיים, באמת, זה לא בדיחה. אני מקבלת את זה ממש, למה אלוהים השאיר אותי בחיים? כדי לפגוש את הקבלה לצערי. לפני כן, גם כן ניסינו פה ושם קבלה, אבל זה כמו רפואה קבלית ודברים כאלה, שזה היה מאוד מאוד דומה לעידן החדש. שזה לא היה ממש דרך ומחר. רק נקשרו בטעות לקבלה בעצם. כן. זה מחזיק שבוע מניסיון, ואז אחרי שבוע הרקנות היא הרבה יותר גדולה ממה שהיא הייתה קודם, כל הפתרונות ה... אני לא יודע בדיוק למה את מתכוונת, אצלי זה לא החזיק שבוע, שנים אני חיפשתי אחרי זה, שנים רבות, ואמרתי אולי התורה הזאת תגלה לי, אולי המתקשר הזה, אולי הספרים של סט, אולי של לזריס, אולי, אולי, אבל אף אחד לא הייתה לו דרך ברורה, וזה בלבל. וזה היה לא ברור. זאת אומרת, בתור אחת שממש מנוסה, עברה כמעט המון המון שיטות, אם לא את כולן. אנחנו עכשיו נמצאים, יש הרבה חיפושים, הרבה אנשים הולכו עדיין לחנויות, לחפש אבנים וכל מיני סיפורים יפים שטובים סביב האבנים. מה את היית יכולה להגיד בכמה מילים לאנשים האלה? איזה עצה בתור אחת עם כל כך הרבה ניסיון בתחומים האלה? מה לחפש? מה באמת לחפש? זה את מה שהתחלתי לחפש, את האמת. אבל האמת כאילו כל הזמן הסתתרה. ובאמת שאני פגשתי את הרב לייטמן באינטרנט בהתחלה, ואת הספרים של בעל הסולם, התחלתי לראות אמת יותר מוגדרת, יותר ברורה, לא איזשהם מילים יפות שלא בדיוק אומרות כלום. או שבדיוק אומרות כלום. כן, בדיוק. ופה יש, באמת התחלתי לקבל תשובות, ודרך מאוד סלולה, ומאוד ברורה, ומאוד ארוכה, ויש מה לעשות, אני יכולה עכשיו לחיות עד גיל 100, יש לי מה לעשות. עד 120 אפילו.